תודה לכל המתנדבים שחברים, אנחנו מודים לכם על כל העזרה שאתם עושים, זה מאפשר לנו קצת חיים נורמליים. שיהיה לכם המון המון בהצלחה. ביי. אהלן, אני אודי, אבא של עדי וולנרמן. רציתי להגיד לכם שמה שאתם עושים זה דבר גדול ונפלא. עדי נהנית מכל רגע ומכל פעילות ומחכה תמיד לפעם הבאה. כל הטיולים, כל הפעילויות, היא ממש חוזרת ומאושרת מכל רגע. וכן ירבו אנשים כמוך. שלום, אני אמא של הילה פדלון. הילה הולכת לכל הטיולים של עמותת חברים. תודה רבה לכל המתנדבים שהם עושים עבודת קודש, למתנדבים הישנים, לחדשים. הילה תמיד חוזרת שמחה, רק לראות החיוך על הפנים שלה זה שווה הכל. ממש תודה רבה לכם. המתנדבים המקסימים של חברים לרפואה, אנחנו אוהבים אתכם, אין כמוכם. פשוט הרבה אנשים יכולים ללמוד מכם וצריכים ללמוד מכם איך להתנהג לאוכלוסייה הנורמלית והחריגה, ומגיע לכם את כל הטוב שבעולם על כל מה שאתם עושים עבורנו ועבור הילדים שלנו. תודה, תודה ותודה. אנחנו גאים בכם ההורים, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אוהבים אתכם. תמשיכו להצליח כולכם, ובעזרת השם כל עם ישראל יצליח בזכות כל העשייה הרבה שאתם עושים למען הילדים שלנו. תודה מקרב לב, משפחת רטיק, בשם כל הילדים וכל המשפחה ובשם כל ההורים. תודה, תודה מכל הלב. שמי יעקב, אני אבא של אביהו קריצר. אתם מיוחדים, אין מילים, גם אם נתכונן שבוע ימים לא נמצא את המילים הנכונות לברך ולהגיד עד כמה אתם שליחי האל, מלאכים, באמת, שתמיד תזכו למצוות, שתמיד יהיה לכם, שתוכלו רק לעזור לאנשים, שתהנו. באמת כל הכבוד לכם, אתם ממש מלאכים, כל הכבוד ותמשיכו ככה, חזק ואמץ, מאיתנו הקריצר. אנחנו רוצים להגיד, אחרי היום שבילינו עם הילדים המדהימים ועם החבר'ה המדהימים מחברים, שאנחנו פשוט נדהמים, נפעמים, אין דברים כאלה, אין עליכם, אתם מספר אחד, תמשיכו את העבודה הנהדרת שאתם עושים, וכל הכבוד. הנשמה ואת הלב לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת להיות בתוך הנפילה שיש מקום למחילה, תמיד אפשר שוב להשאיר כמו יום חדש, כמו כרגיל, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד